יום השבת זה יום בעצם שאתה לא עושה בו כלום. אתה לא עסוק בכלום, חוץ מתפילה וקריאה, אתה לא עסוק הרבה. ביום השבת הכל שובד, המחשב והטלוויזיה וכל המכשירים שבעצם מנתקים אחד מהשני מנותקים. וברגע שכל המכשירים האלה מנותקים, אז נוצר איזושהי קומוניקציה בין אחד לשני, ויש תקשורת ומשוחחים, וזה נראה שזה רק ביום שבת קורה. כל כך הרבה תקשורת ושיחות ודיבור, ופשוט יום של כיף, שמספרים את החוויות אחד לשני, משתפים אחד את השני, והלוואי והיו עוד ימים כאלה במהלך השבוע. אוי, פני שבת, פני שבת נקבלה, הלכת עודי, הנקראת כמה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נרות של שבת קודש. ברוך בוא השבת, ברוך בוא השבת. כמיטב המסורת הג'רבית, אצלנו בבית אוכלים דברים ומתכונים ששייכים לעדה, כמו למשל הקפיטות והמפרום, הקוסקוס, התבשיל המבושל לקוסקוס, הדגים המבושלים, הסלטים למיניהם, ועוד כהנה וכהנה דברים טובים. הייתי ממליצה שיום השבת זה יום שבתון לכלל עם ישראל. יום שבו כולם, פשוט כולם, כלל עם ישראל, ינוחו, יקראו, ישוחחו ביניהם. ופשוט יום כזה, יום של כיף, יום שמסכם את כל ששת הימים. ואני מאחלת לכל עם ישראל באשר הוא, ולכל הצופים באשר הם, שבת שלום ומבורך. מאיתנו משפחת חניה, ביישוב בת אדר, הסמוך לאשקלון.